דברים טובים באים בשלשות. החבילה הישראלית החדשה בדיש נטוורק מביאה עליכם את מיטב תוכניות הטלוויזיה בשלושה ערוצים מרתקים. הערוץ הישראלי, כל התוכניות המובילות מערוצי הטלוויזיה בישראל. חדשות, תחקירים, דרמה, ספורט, תוכניות ילדים והבידור הכי חם. ערוץ החיים הטובים. חדש באמריקה, מגוון תוכניות סגנון החיים והפנאי מישראל. בישול, טיולים מהארץ ומהעולם, עיצוב, בריאות ואיכות חיים וספשיילים לחגים. ישראל אחת, מיטב תוכניות האקטואליה והתעודה של רשות השידור. תוכניות בנושאי יהדות מערוץ הקבלה ודיווחים יומיים מערוץ הכנסת. התקשרו עכשיו והצטרפו לחבילה הישראלית. 1-877-978-6967.